אנחנו רואים אברהם יושב בבית שלו, על פתח הבית, מחכה לאורחים. האורחים באים לביתו של אברהם אבינו, והם אומרים לאברהם אבינו, אנחנו הולכים להחריב את סדום. הקדוש ברוך הוא, יושבים אצל אברהם אבינו, והמלאכים אחר כך הולכים ללוט ואומרים ללוט, באנו להחריב את סדום. הקדוש ברוך הוא כועס על המלאכים. מה זה באנו להחריב את סדום? אתם מחריבים את סדום? הרי אתם רק שליחים של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מעניש את אותם מלאכים, גבריאל, מיכאל ורפאל, גבריאל ומיכאל, שהם לא עולים לשמיים 137 שנים. המלאכים האלה נענשים ולא עולים לשמיים, כי הם הולכים והם אומרים דבר שאנחנו מחריבים את סדום. מי אתם? אתם שליחים של הקדוש ברוך הוא. אתם יכולים להגיד, אנחנו שליחים של הקדוש ברוך הוא להחריב את סדום? לבוא ולומר, אנחנו הולכים, אנחנו להחריב את סדום בכוחנו? איזה כוחנו? אתם רק שליחים. ואז 137 שנים המלאכים האלה נשארו בארץ ולא זכו לעלות לשמיים חזרה. ומתי שיעקב אבינו חלם והנה סונם וצבר צב וראשו מגיע השמיים והנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו, אז הם עלו ויעקב אבינו תיקן אותם לעלות חזרה לשמיים. 137 שנים הם היו בארץ בעונש. מאותו יום שהם היו אצל אברהם אבינו לבשר לו על ששרה אימנו תלד ילד וכו', הם היו בעונש ולא עלו לשמיים 137 שנים. ומתי שיעקב אבינו חזרה, הנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו, אז תיקן אותם שיוכלו לחזור ולעלות. וזה מה שכתוב, כי לקח טוב נתתי לכם, לקח ראשי תיבות למד קוף ח' 138 שנים. זה ה-138 שנים, לקח טוב נתתי לכם תורתי אל תעזובו. מה היה לעם ישראל? את הכוח של התורה, ועם הכוח של התורה אפשר להינצל ולא ליפול. המלאכים שלו היה להם עוד את התורה, לא יכלו ונפלו, והיו צריכים את יעקב אבינו שיתקן אותם.